הייתי בהתאחדות, ואני תמיד רבתי עם ההתאחדות. לא היה לי אף פעם שקט איתם. עד היום. ליד היום. ליד היום. ויונה מלניק, עשיתי לו, לא משנה מתי, עשיתי לו מהגורה כולה. זה היה, נגיד, ביום ראשון, ואני ידעתי ביום רביעי, יש מבחנים בהתאחדות לחברות קומות של ההתאחדות לג'ודו שהם חלפו אולי 8 שנים. למה הם חושבים שחגורה שחורה זה אלוהים וזה רק ההתחלה. חגורה שחורה זה עוד אפס, אתה רק מתחיל. אז אמרתי, והיה שמועות שיהודה פזיאס נותן חגורות מתנה. בסדר, אין בעיה. שומעתי את זה, אני אומר ליונה, יש לך תפקיד. יש ביום, בעוד 3 ימים, מבחנים לחברות החומות הכי טובות בארץ. אתה מנצח, ואם אתה מנצח, אני נותן לך חגורה חומה, והודעתי את זה. אם הוא מנצח, אני נותן לו חגורה חומה. הוא הלך. אני לא באתי. אני רק ראיתי אותו בסוף היום. נפוח, וזה היה הכל, נו, אמרתי, מה? כולם לא ניתן. זהו. וזה הכל. רבותיי, לגמור את האוכל. אני מצטער, יש לי עוד עבודה, אני חייב ללכת. עכשיו אני חוזר.